מי שיש עליו לחץ ודוחק גדול מאוד ולא יכול ללמוד כפי שליבו חפץ, שזה דבר מצוי, מה, איך יתמודד עם זה, איך יסתכל זה נכון. כמובן, מה שאפשר לתפוס, תופסים. אבל צריך לדעת שבאופן כללי, העבודה שלנו בעולם מתחלקת לשתיים. כתוב בגמרא. אחד זה הלימוד התורה, ואחד זה עבודת המידות. כאשר אדם רואה שמשמיים מסובבים, שיש עליו הרבה לחצים, הרבה קשיים, והוא לא יכול ללמוד הרבה, אז שידע שמשמיים רוצים ממנו את העניין של עבודת המידות יותר. מאיפה אנחנו לומדים את היסוד הזה? המעשה ידוע, שהזכרנו אותו כמה פעמים, שכתוב בגמרא בבבא מציעא, שרבי יהודה הנשיא התאלמן, וגם ידיד שלו, רבי אלעזר ברבי שמעון, גם נפטר, ונשארה לרבי אלעזר אלמנה. אז אמר, אישה גדולה וחשובה, ורבי יהודה הנשיא ורבי אלעזר למדו ביחד תורה, אז הוא הציע לה זה, הוא הציע לה נישואין, שלח אליה שליח והציע לה נישואין. אז היא שלחה ואמרה לו, איך זה? הכלי היתד שגיבור חיל שם את כלי מלחמתו, יבוא הרועה ויתלה את תרמילו. כלומר, אני לא יכולה לרדת כל כך בזה, במדרגות. בפשטות, אם היינו מקבלים כזאת תשובה, מה היינו אומרים? היינו אומרים, הולכים לבית כנסת וברכים הגומל לחייבים טובות, שגמלה, שלא יכניס אותי לסיפור הזה. אבל רבי יהודה הנשיא, רואים בזה ענווה. אז הוא כותב לה, לאלמנה, הוא אומר לה, נכון שהוא היה גדול מיני בתורה, אבל מי אמר שהוא היה גדול מיני במידות? ואז יחזיר לו תשובה. עד עכשיו ידעתי שהוא היה גדול ממך במידות, עכשיו אתה יעדת שהוא גם היה גדול ממך בתורה. והגמרא אומרת שרבי הלך לשאול את החכמים, למה הוא יותר גדול מיני במידות? אז הוא אומר, איזה מידת הענווה, גדול חכמי ישראל, באה אישה ואומרת לו, כזה ביזיונות, והוא הולך לשאול למה? ואמרו לו באמת, נכון, כן, הוא היה יותר גדול ממך במידות. באמת ענו לו התשובה, אבל מה ש... יש הרבה לימוד מהסיפור הזה, אבל מה שלומדים מהסיפור הזה, שאתה רואה שכל העבודה שלנו בעולם הזה זה תורה ומידות. כי כל הדו שיח היה בגדולתם של התנאים, זה בעניין של המידות. לכן, אם אדם רואה שמשמיים מסובבים, הסימן שכרגע זה התיקון שלו, ועדרבה, ויעבוד את הקדוש ברוך הוא בתוך המציאות הזאת. זאת אומרת שהעמל והטרחה ולא להתמרמר ולא להיות בעצבות ולדעת שהקדוש ברוך עושה הכל לטובתו, זה שמחה מאוד גדולה. זה רובד אחד. עוד אופן של התייחסות לדבר הזה, צריך לדעת שבאמת אנחנו גם לא יודעים מה התיקון שלנו בעולם. אבל כשאדם יש לו תמימות, פשיטות, הוא מתפלל, אז משמיים מוליכים אותו בדרך התיקון שלו. והרבה פעמים התיקון שלנו זה, ודאי שאנחנו רוצים ללמוד ונשתדל ללמוד תמיד כמה שיותר וכל המרבה הרי זה משובח, אבל אם רואים שמשמיים יש כל מיני מיניות, אז צריך לדעת, מעט השם יצא הדבר. ידוע שיש סיפור, הזכרנו אותו פעם, שבשפחה בעל שם טוב, שזה ספר מדויק, אז כתוב שבא אליו רב, לא אחד מגדולי הדור, אבל לא היה רב, מורה הוראה באיזה כפר או עיירה, אני לא זוכר בדיוק, והוא שאל את הבעל שם טוב מה התיקון שלו. אבל השם טוב אמר לו, התיקון שלך להיות עגלון. לעזוב את הרבנות וללכת להיות עגלון. והוא עשה את זה. והבעל שם טוב אמר לתלמידים שלו, שזה היה סייעתא דשמיא מאוד גדולה שהוא שמע בקולו, אחרת הוא לא יכול להגיע לתיקון שלו. אז צריך לדעת, לכל אחד, יש לנו תפקיד, זה קשור גם לדברים שאנחנו לא יודעים. ואם אדם רואה שככה מהליכים אותו משמיים, שיעשה את העבודה בשמחה. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.